נבא ולקשוף אלחלווי ולוקובה. בפרק הבא, במדינת היהודים. שותפה וכמו מטורפים בכל מקום. ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שבת. ההומור והבידור בימים של אחרי מלחמת ששת הימים. להקות צבאיות היו הטופ שבטופ. אהבו אותם. ורגעים ראשונים של טלוויזיה. להקת טוב דיזינגר. במדינת היהודים, הערב, אחרי מבט. במחשכייך ירושלים מצאנו לב אוהב את בנו להרחיב גבולייך ולמגר אויב. אני זוכר חיילת אחת שפגשתי זמן מה לאחר מלחמת ששת הימים. האפלולית הרכה של החדר שהרחק מעבר לחלון התלעתו חומות העיר העתיקה בקרני השמש השוקעת, שלפתי זהירות את הקומטה האדומה מהכותפת שלה והנחתי אותה בראש המיטה. הפשטתי מעליה לאט לאט את חולצתה והנחתי אותה בקפידה על המיטה ליד הקומטה. ועכשיו כשעמדה מולי, כשרק תחתונים פאותים לגופה, איבדתי במדעי היפים המסודרים על המיטה, ומבלי שיכולתי לשלוט עוד בעצמי, נשקפתי בבת אחת על מדעיה וזיינתי אותה. עד כדי כך הרצתי צהל לאחר מלחמת ששת הימים. היום אנחנו באופנה, היום אותנו מגלים ומחייכים בכל פינה למצילי המדינה. אחרי ששת הימים הצבא היה מעל ומעבר למה שנקרא היהלום בכתר. מה זה שישה ימים? כל הערבים. הפתעות, הפצצנו להם את האווירות. מה זה זה? אנחנו כל יכול. ויאמר רבין לאות התחילה, פוק את האויב מעבר לתעלה. ויעל הוד ויח עם כל הלב, ממיל עד יליושין ועד אופולב. הייתה הקלה. שלא תאמן, אתה לא יודע, מה שנבנה ב-13 שבועות שקדמו למלחמה, הייתה הרגשת חנק, סוף העולם. כאילו, אנחנו סף כליה פה. אין, אושוויץ. ופתאום הכל נפתח, גבולות, אימפריה, אתה יודע, סיני, גולן, שטחים. כולם כבר צועקים בתור, כל הכבוד, כל הכבוד לצהל. אתה מתחרפן מניצחון כזה, והתחרפנו לגמרי. היום אנחנו באופנה. האלופים בצבא היו מה שהיום הדוגמניות מגישי תוכניות הילדים. זאת אומרת, נדרשים לכל אירוע, מקשטים כל אירוע. כל אלוף הייתה לו להקה צבאית, שבעצם הגדרו ליצני החצר של אותו אלוף. והאלופים היו משקיעים בלהקות שלהם, לא רק את מיטב הכותבים וזה, אלא באים לחזרות לראות שהדברים מתקתקים. זה היה חשוב לא פחות מאשר להכין את הכוח, כן? שיפתח עליי, שיפתח. תקוד מרכז גנדי החליט שכל הלהקה חייבת להיות צנחנים. אני לבב והמצנח. לא ייתכן שמישהו ישיר ייפתח עליי מבלי שייפתח עליו. אז העלו אותם למטוס, המטוס עלה, ואחד אחד... שייפתח עליי. להקת הנחל הייתה מופיעה בכל מקום אפשרי, גם בנשפים, מה שנקרא היום נשפי שחיתות. פרחים ונערות, פרחים ונערות וחיילים עוברים בין שני קווי האש. אחרי ששת הימים היו באים לחיילים, הם לא אמרו למה אין אוכל, למה אין תחמושת, למה אין בידור, למה אין להקות, זה היה דבר מבוקש מאוד. ביבר נענה לביקוש,
מספר הלהקות הצבאיות קופץ מ-4 ל-17. היינו פה, היינו שם, ראינו כבר את העולם, התנגנו כבר מציר אל ציר, על פני מדבר וחור ועיר. מלון חיים, המקום בו התאכסנו הלהקות בתל אביב, הולך ומצטופף. שם הייתה ההוויה התרבותית של שנות ה-60, 70. שם היו נפגשים במדרגות ססי קשת ומוטי פליישר ושלום חנוך. אנחנו היינו שם ולהקת הנחל הייתה שם, ופיקוד מרכז הייתה שם. זה היה הוואי. בכלל הלהקות היו נורא מחוברות. היה איזו קרבה גדולה מאוד בין כל הלהקות, למרות שהיה תחרות גדולה. תחרות גדולה מאוד בין כל הלהקות. אלא שפשפשי מלון חיים לא הרבו לפגוש את חברי הלהקות. עוד לפני הקיץ של 67, ובוודאי במהלכו ואחריו, הלהקות הצבאיות הופיעו. והופיעו. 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 אתה מופיע 4-5 פעמים ביום, לקהל שנורא היה רוצה לישון במקום זה, וקיבל פקודה לראות אותך. וגם אומרים לו, ותמחאו כפיים. איפה מריאות הכפיים שלכם? קטע, שימו לב, חוק ביידיש. הוא לא מריאות. הפטריוטיזם היה בשיאו. להיות פה ולהופיע. ואין לו לאף הופעה. קר, חם, אם יש במה נהדר, אם אין במה פנטסטית, מאלתרים איזה מסעית, נעמדים עליה, רבע ספוט, שני פנסים, מדליקים וצ'יריבים ובערבית. אנא באו לקטליה אלבי, אולו קולקום צ'יריבי ריבום, אנא באו לקשוף אל חלווי, אולו קובק. אלו אימא, אלו אבא, כאן יום גימל. אני שחקנית עכשיו בגלל הימים האלה. בגלל האינטנסיביות של ההופעות, הניסיון המדהים שרכשנו. כדי להכשיר את הלהקות למרתון ההופעות הזה, נולד מקצוע חדש. דור הבמים הקודם, שעשה את זה בתור מילואים, מפנה את מקומו לצמד ליטאי את רוזנבלום, שמעמיד להקות צבאיות במשרה מלאה. קרנבל, בנחל קרנבל, מי שלא יבוא חבל. זה הרבה יותר מקצועני מה שהיה קודם, יאיר רוזנבלום ודן ליטאי. באמת הביאו רוח קצת יותר מודרנית. לא רק בצבא אהבו את הלהקות. השירים שלהן שלטו במצעדי הפזמונים. הופעותיהן בשוק האזרחי גבלו בהיסטריה. אני הייתי בחגים סוחר מראש את היכל התרבות. ממלא לנו את הקופה, היה 4 הצגות ביום מלאות מפה לפה. הלהקות צבאיות היו באותו זמן הטופ שבטופ. זה מה שהנוער רצה. כל בוקר על הסף נושקים במתח. בלהקות שלנו בששת הימים התחילה התופעה של הכוכבות, של האליל נוער. אליל נוער. אליל נוער, השתגעתם? החיים היפים. מוטי פליישר היה כוכב, ססי קשת היה כוכב, יגאל בשן, שלמה ארצי. אבל אני אלי כזאת. שולה חן הייתה כוכבת אדירה, במושגים של צבא, היא הייתה מגה סטאר. סטארים, סטארים. זה הפעם הראשונה שאני ראיתי בעיניי את התופעה הזו. שאנחנו מגיעים וכל החיילות רצות להביא אותו לדנו. המרגני השוק האזרחי מחכים לכוכבי הלהקות בשקיקה. אני הנחיתי את כנס המטכ"ל של צה"ל. אמרו לי פשנל ואורי זוהר באולם. האלוהים והסגן באו לראות מה אתה יודע לעשות. ואז פשנל ניגש אליי מאחורי הקלעים, והוא אומר לי, אתה משתחרר מהלהקה, תבוא אליי לדיזנגוף 108 ונדבר. ואורי זוהר אמר לי, יש לך עתיד גדול, ילד. והלך. כשהוא בא עם אורי, הבנתי שאחר כך אני צריך ללכת איתו. וכך אני הבאתי את ציפי שביט. דעיתי, דעיתי. באתי הביתה ואבא שלי אמר לי,
על מה חתמת? אמרתי לו על חוזה, הוא אמר, ומה אומר החוזה? אמרתי לו שאני מופיע. הוא אמר לי, מה, כמה שנים, מה כסף? אמרתי, לא, לא מדובר על זה, אבא. אני מופיע, אתה קולט? המשוחררים הטריים מהלהקה הצבאית מזדקים על המיטה במלון חיים, לוקחים את הקיטבק ויורדים משלמה המלך, שני רחובות מערבה, לפיקוד דיזינגוף, פינת חטיבת פרישמן. שתי חתיכות, תרחוב חותכות, שתי נדנדות מחויכות, דיזינגוף, פרישמן, הרבה אומנים, כמה מהם קצת משונים. צומת הזאת של פרישמן דיזינגוף מפוצץ עד כסית. כל האזור הזה אנשים, אנשים מדברים, חי. הבלוק הזה היה מכוסה בהמון אנשים מפורסמים שכולנו רצנו ורצינו להשתדך אליהם. אם היית רוצה ללהק, אם היית רוצה לתת מחזה למנהל תיאטרון, היית צריך לעמוד פה בין פינאטים לכסית, היית יכול להיות סמוך בטוח שאתה תפגוש במי שאתה רוצה. אנחנו יושבים כאן בפינאטי, אז אתה יודע, כאן על יד הבניין של, שישבו כל המארגנים הגדולים. למטה ישב נועם סמל, ולמעלה ישב פאשה. כולם ישבו כאן, ובגלל זה גם, דרך אגב, היה חשוב לשבת כאן, שמה הם ירדו ויראו אותנו, ויכנס להם רעיון. דיזינגוף, פרישמן, הרבה אומנים, כמה מהם קצת משונים. וכך ישבו להם בוגרי הלהקות הטריים בפינאטי, שתו כמויות רצחניות של אספרסו, ונשאו עיניהם בשקיקה אל הקומה העליונה של הבניין הזה, ושל שוק הבידור הישראלי כולו. התיאטרון העממי של א' דשא פשנל. את הכוכבים שפשה הכתים עוד במהלך השירות, הוא משאיר על מדים גם באזרחות. פחות מחצי שנה אחרי המלחמה, הוא מעלה הצגה עם שם שפחות או יותר אומר הכל על התקופה. דבר מצחיק קרה לי בדרך לסואט. דבר מצחיק קרה לו, אשר לי. בגלל הניצחון הגדול, ברגע שעלינו לבמה עם המדים, זהו, מספיק, תאהבו אותנו. רק היית צריך לבוא, רק היית צריך להגיד, היום יש הצגה כדי שיהיה מלא לגמרי, וקהל נענן, פחות מופחד. הייתה תקופה ההירואיקה הזאת, אתה יודע, שאחר כך עשתה לנו הרבה צרות. הששת הימים הזה, פה זה עבד יוצא מן הכלל. ויאמר רבין לעוזי נרקיס, אל תוך החומות ייכנס והכניס. זה הלך יוצא מהכלל, אולמות מלאים, עד שיום אחד הגיע לפשנל מכתב מאם שכולה, הוא קרא לי ואומר לי, תסתכל על המכתב. במכתב כתוב, שום דבר מצחיק לא קרה לי בדרך לסואץ, הבן שלי נהרג. פשנל אומר לי, אני לא מציג את זה. וזה לגדולתו של פשנל. דבר מצחיק, דבר מצחיק. פשה מוריד את דבר מצחיק קרה לי בדרך לסואץ, אבל שוק הבידור ממשיך להשתעשע בחומרים צבאיים. אמרגן משה נוביק, למשל, מקים את הלהקה בעלת השם הכל כך סמלי, להקת פיקוד. דיזינגוף. עם ערב נדלקים כל האורות בחלונות הראווה בדיזינגוף. עם ערב מופיעות הנערות מתנועות בגאווה בדיזינגוף. ביחד עם כולם עם בוא הערב פה נביא. הרעיון היה למסחר, לעשות קצת קש מהפופולריות העצומה. הלהקות הצבאיות אסור היה להם להופיע באופן כמובן מסחרי. והנה פה השתחררו החבורה מאוד מוכשרת של אנשים. אז החליטו לי לעשות להקה צבאית עם אותו במאי דני ליטאי ועם פחות או יותר אותם יוצרים. העולם כולו נגדנו, זה ניגון עתיק מאוד, שלימדונו אבותינו לזמר וגם לרקוד. אתה יודע, זה היה משהו כזה די נוח ללכת לחיק החם של משהו מוכר עם כוכבים של להקה צבאית. העולם כולו נגדנו, לא נורא נתגבר, העולם כולו נגדנו, אומר הלהיט של להקת פיקוד דיזינגוף, אבל אמריקה דווקא בעדן. צהל מחליף את המיראז'ים בפנטומים. לכל מי שהוא נגדנו, שילך לעזאזל. יחד עם המפציצים האמריקאים, מגיעה גם המחאה האמריקאית. משכן קינים, יאו, בויונים, על הדבורים ועוד דברים, ואיזה יופי, איזה יופי ש... באולם אואזיס, צביק הפיק והחבר'ה מתפשטים על במת שיער, כאילו רמת גן ניו יורקי וגבעתיים סן פרנסיסקו. תרבות ההיפים החדשה תופסת בדיזינגוף כאש בשדה פרחים. Yeah!
את אווירת הקליפורניה בתל אביב, משלים בעל הבית של מסעדת קליפורניה, אייבי נתן, שטס למצרים בשליחות שלום מטעם עצמו. בשעות הצהריים נתקבלה ידיעת כי אייבי נחת בשלום בשדה התעופה של פורט סעיד. שליחותו של אייבי לא מצליחה כמובן. מלחמת ההתשה בעיצומה. אבל גם המלחמה הזו, המעט נשכחת, מולידה קומדיה בלתי נשכחת. אמי הגנרלית הגיעה לכנל עם סוודר שסרגלית וסנדוויץ'ים בשר ושתלה. מחזה היה מאוד אקטואלי. אמא שבאה לחזית לבקר את הבן שלה, הילד לא בא. הוא לא כותב, הוא לא מצלצל, הוא לא בא. מה אני אעשה? אז אני הולכת לראות איפה הילד. ישבנו על התעלה, לכל אחד היה איזשהו קשר עם העניין הזה, ואמא שבאה לנהל את העניינים ולתת הוראות ולכוון תנועות צבא, עבד על כולם. פתאום מגיעה האישה הזאת שהיא אם כל האמהות, שהיא באה עם מסלים לילד שלה, לא מעניין אותה שום דבר. אני צחוקים כאלה עוד לא שמעתי, זה פשוט האולם התפוצץ. אמי הגנרלית עברה אליו. צוחקים בצחוק אימים כזה, פותחים את הפיות, היית רואה את הקרביים של האנשים. מהאולם לקחו אנשים לבית חולים עם התקף לב מצחוק. זה היה צחוק ללא סוף. כל החתך של המדינה ראה את ההצגה הזאת. אל תשכח, זה אלף ומשהו הצגות. השלגרים הצבאיים של נוביק זוכים לתגובה מהפיקוד האמיתי של דיזנגוף. התיאטרון העממי של פאשה מגיב בג'מבו. מול ידם בים המלח, שם אני מרגיש כמו מלך, ושם האחת כלה, היי כרמלה, היי כרמלה, ושם אחר. היועץ האומנותי של הג'מבו הוא לא פחות מאלוף פיקוד המרכז רחבעם זאבי. הג'מבו היה, אתה כבר מבין מהמילה ג'מבו. אנחנו גדולים, אנחנו בכלל אימפריה. על הרי ירושלים, נסתכל בעיניים. ג'מבו הייתה הפקה מכל הלהקות שהיו אז מופלא. קבוצה של 30 איש, עם נגנים, עם רקדנים. ריוויו כזה, ריוויו אדיר. הבכורה של הג'מבו נערכת באולם חדש בתל אביב, קולנוע דקל. אפילו מהשם המדברי עולים ניחוחות של המיתלה ופתחת רפיח. בחזרות בקולנוע דקל, ציפי שביט שוברת רגל, תחילתו של סיפור מיתולוגי בתולדות הבידור העברי, סיפור שמדגים היטב את תחושי המרגן המופלאים של פאשה, כמו גם את הזריזות, שלא לומר הבהילות, בפועל שוק הבידור הישראלי של אותן שנים. יום לפני הפרמירה אני שברתי את הרגל בג'מבו. בעודי יושבת בבית, פתאום אני שומעת איזה ילד שר כזה. תגמרי מרי טנגו, טנגו. הנה, אני מצלצלת לפאש, אני אומרת לו, שמעתי עכשיו שיר, אתה לא מאמין המתיקות. תיקח אותי לג'מבו, ג'מבו, ג'מבו, תיקח אותי לג'מבו. בצהריים פאשה בא לקחת אותי עם הגבס על הווספה, אנחנו נוסעים, מקליטים את השיר. ומי למוחרת כל המדינה? כולם הלכו לג'מבו. ג'מבו, ג'מבו, אמרו לי לילה טוב, וקירו לי את האור. לא, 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 לא. שיר איטלקי שנשמע בבוקר ברדיו, הופך לשיר עברי אחר הצהריים וללהיט למוחרת בערב. זהו הקצב המטורף שבו עובד שוק הבידור של אותן שנים. נו, איך זה היה? טוב מאוד בשביל ההמונים. יאללה, קדימה, זזים. לאן? מה לאן? לרדיו. שמע, מי שכמוך הכי מלקלט את זה עוד פעם, הוא מזייף. מזייף יוצא מן הכלל. קדימה לרדיו. כל על ספידים, דיזנגוף תוסס וסוער. האווירה הייתה, אכול ושתה, כי אני לא יודע מה יקרה מחר. עכשיו, אנחנו גם באופוריה, אחרי מלחמת ששת הימים, מציגים לנו תרבות ישראלית, ואנחנו רוצים לצאת, אנחנו כמו העולם הגדול. התיאטרון העממי של פאשה נענה לביקוש עם רפרטואר עצום ומגוון. וזה רק קצה הקרחון.
אם קרחון הוא הדימוי המתאים לשוק הבידור הלוהט של אחרי ששת הימים. כי אחרי ההופעות הרשמיות בתיאטרון הרפרטוארי או העממי, אומני ישראל ממהרים לתחנת הדלק בקצה העיר, מכאן הם יוצאים לחרוש את הארץ. ממועדון למועדון, מערב אומנים לנבחרת מצחיקנים, מקולטורה לחלטורה. אני מוכרח להגיד לגברות שנמצאות כאן, שיזהרו עכשיו ולא יקומו מפני שאנחנו מזמינים כוכב כזה אליל אמיתי, ססי קשת. השוק בער, היה כסף והיה עבודה והיה המון הופעות. פשוט הופענו כמו מטורפים בכל מקום. צפת, אילת. אין סדר איפה אתה מופיע. יום שישי, מרמר, מחמורת, מול הקהל אוכלים דגים, ואתה עושה תוכנית אומנותית. מעל המסגדי, מול הירגע, מעל בתך קורצי מורות. זה היה הבילוי, הולכים למועדונים. ומה זה כולל? ריקודים. שתייה והופעה. אני זוכרת הופעות במועדוני לילה, בדיסקוטקים, בכל מיני, הייתי עושה איזה 8 הופעות ביום. כולם צוחקים, כולם מבסוטים. אז הייתי מגיעה עם המיני הזה, עם הצ'ריבים, עם הבדיחות הזה, אתה יודע, אתה, אם אתה לא שותק, אני מתיישבת עליך, שוס. פעם אחת תימניה אחת באה לרופא, אומרת לו, דוקטור, אני לא יודעת, יושנת על הסד הזה, בא לי כאב בסד הזה. אז אני יושנת בסד הזה, בא לי כאב בסד הזה. אז הוא אמר לה, תשכבי על הגב. אז היא אמרה, אז בא לי סעדיה. כולם מופיעים שם, זה לא בושה. אמא שלי לא כל כך הייתי מביאה אותה, כי תמיד אני הייתי אחרי הסטריפטיז או לפניו, אז לא כל כך שמחתי שהיא באה. הייתי לוקח את גדי יגיל, או את אריק איינשטיין, או את אורי זוהר. והם היו עוברים מהטכניון לאוניברסיטה, מהאוניברסיטה לקולנוע ארמון, מקולנוע ארמון לקולנוע אור. זה היה נבחרות של אומנים. כל מיני חיבורים מוזרים ומשונים של אומנים שמעולם לא נפגשו על אותה במה, באירוע שרץ על פני כל הארץ. אני גם הייתי בנבחרת עם קוף. היה תוכניה ובילי הקוף קיבל תמונה. הופעות, ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שבת, ראשון. ולא הצלחתי למצוא יום להתחתן. ואמרתי לפשע, תשמע, אני רוצה להתחתן. הוא אמר לי, אבל אין, מתי? זה המון כסף. היה לנו סלסילה על הפסנתר, והיה שם אולי מיליון שקל, מיליון לירות. אני לא יודעת. באים, לוקחים את החבילה ככה מהזה, או מהארנק, שמים בה ככה סלסילה עם כסף היה לנו. ובינתיים, בקצה השני של תל אביב-יפו, באולם אלהמברה, המתחרה הגדול של פאשה, מחפש גם הוא דרך להשתתף בחגיגת הניצחון. גיורא גודיק, נצר למשפחת שואו-ביזנס פולנית, שהחל את דרכו ביבוא אומנים זרים. עד אמצע שנות ה-60 הוא הספיק להביא הנה שמות כמו מרלן דיטריך, פרנק סינטרה או לואי אמסטרונג. גודיק הביא עוד בסוף שנות ה-50 את אמריקה לישראל. ואחר כך הוא הביא את ברודווי. האל הטוב מראה לנו ידיים, שנעבוד ולחם נשתכר. האל הטוב מראה לנו ידיים, רק אם תדיפת מזל, רק אם תדיפת מזל, יעבוד כבר מישהו אחר. זה אני, דון קישוט, האביר מלמנצ'ה, קורא. יש וגברת בלי ביטחון, מתאהבת בגבר ביישן. היו שני אמרגנים גדולים בארץ, אחד של התרבות הישראלית, תקריא התיאטרון העממי אברהם דשא פשנל, והפולני, גיורא גודיק, שחיה בסטייל אחר לגמרי, בג'ינקויה, ברמה... גודיק היה ריחוק פולני. זאת אומרת, לא יכולת לטפוח לגודיק על הכתף. פאשה היה חבר. אתה עבדת איתו, אז היית חבר שלו. היית חייב להיות חבר שלו. באתי יום אחד ואמרתי לו, גיורא גודיק הציע לי לשחק בהלו דולי, פשנל הוריד את כל התמונות שלי מהקירות. אמרתי, לך שתחזור, עכשיו הוא השאיר דלת פתוחה, תעשה דיזינפקציה עם DDT, ואז תוכל להיכנס בדלת הזאת. ועברתי לגודיק. כשהוא עשה הצגה, כל אלהמברה הייתה שוקקת.
במרפסת ההיא עשו חזרות על שירה, במרפסת ההיא ריקוד, במרפסת הזה זה סטפס. זה הכל היה חוץ לארץ. זה היה אמריקה, קהל היה מגיע עם פרוות, והמסך עלי עם הכתיפה הזאת, יתדע, ותזמורת עם גרציאנים. הלו, זרי, כן ננדיי, עם האוברטורה הזאת. אני חושב שהיה משהו דומה לתקופה הזאת של גיורא גודיק, איש החלומות הזה שעשה ממש ברודווי. הוא עשה ממש ברודווי בכל קנה מידה. כי לחתונה אצעד הבוקר, הפעמון יקרא דינדן, שישתגע כל מי שיודע. מה שהיה חשוב לו, שהקהל ידע שהוא מקבל את הגדול ביותר והיפה ביותר והמקצועי ביותר. קטע בהלו דולי, בא אליו מנהל הפקה ואומר לו, גיורא, קרון אחד לא נכנס. אז הוא אומר, לניאדו, בברודווי נכנס קרון. ועוד קרון. אומר לו, כן. גם אצל גיורא גודיק באלהמברה שני קרונות. מה צריך לעשות? אומר לו, להריד את הקיר. להוריד את הקיר של אלהמברה. עכשיו, זה לא קירות כמו שהיום, איתונג שמיתונג. קירות, בסדר. הרסו את הקיר בשביל סצנה אחת בתיאטרון של 20 דקות. ונכנסו שני קרונות. מדהים! את רוב מחזות הזמר שלו, גודיק אכן מייבא מברודווי. אבל גדול להיטב הוא דווקא מחזמר made in Israel. על הבמה של אלהמברה מוקמת גרסה נוצצת משהו של השטח הגדול הסמוך, ועליה עולה שוב הלהיט של הקאמרי ותלם משנות ה-50. הזבלן הופך למחזמר. אם בא שיקור לאיזה בר, אני אותו מרגיע. הוא עף אצלי מן השעון, ישר עד ג'בליה. אבל אחר כך הוא חוזר, הוא בקטן מאוד. מרים כוסית ועוד אומר, כל הכבוד, כולם. קזבלן רץ 606 פעמים בפני אולמות מפוצצים, ובהמשך הפך גם לסרט מצליח. הטובים הולכים לטייס. רק ההצלחה של מלחמת ששת הימים התחרה בהצלחה של קזבלן, ואחריה קודיק וזילברג חוזרים על המתכונת המצליחה של קזבלן. גם I Like Mike הוא מחזה ישן וחינוכי, שהופך למחזמר חדש ופטריוטי. אם תרצו, אראה לכם הסיפור כולו. המחזות החינוכיים של שנות ה-50 הופכים למיוזיקלס בשנות ה-60, ואם אפשר, במבטא אמריקאי. מה צריך בסך הכל בן אדם בשביל לחיות? עשיתי משהו מאוד מאוד ציוני. בא בחור אמריקאי, היא רוצה לנסוע איתו לאמריקה, בסופו של דבר היא משכנעת אותו והוא נשאר פה. ואהבה, אהבה, כל הזמן. ואהבה, כל הזמן. הסיפור הציוני הישן מוצג על רקע המציאות הציונית החדשה. טוב שאל השוק יצאנו. הצלתי את העובדה שנכנסנו לשטחים וכל עם ישראל פלש לשווקים בכל הערים הערביות. זה פשוט הטירוף. די לייק מייק, נועל, חיי העם הזה הנצחי. והעם הזה נוהר לאלהמברה כאילו מדובר בבלומפילד הסמוך. אבל בשנים שיבואו, העם הזה יפסיק לנהור לאלהמברה. כל מפיק קטן יודע שאם הוא יברח בהפקה, הוא צריך להשאיר בצד קצת ולחשוב על ההפקה הבאה. זה לא היה גודיק. אחרי סדרה של מחזות זמר כושלים, גודיק משאיר את החובות ובורח לגרמניה. אבדה גדולה לתרבות הזוהר והסטריזם המתפתחת. תרבות שכבר יש לה עיתון משלה. לעיתון. לעיתון זה היה בעצם הוורייטי של ישראל. ישראל נפתחה החוצה, והחוצה פרץ אלינו, והיינו, רצינו להיות ככל הגויים. היינו ככל הגויים, כמעט, כאילו, אתה יודע, במינימליזם הישראלי. אבל אין ספק שהיה ליטל אמריקה.
הזמן למעין סיכום ביניים של כמה מהמגמות שהצגנו עד הנה. תחיית היידישקייט שלפני מלחמת ששת הימים, ההשפעה האמריקאית שבאה אחריה, והרגשות העזים שהמלחמה עצמה עוררה, מתערבבים לכדי להיט היסטרי, אפילו היסטורי. איש חסיד היה, זאת הייתה הצגה שצורתה ינקה ובן מוזר ביותר, מהצגת פרינג' אמריקאית על חיי הכושים בארצות הברית. שלוש גיטרות. ג'ינס או קורדרוי, ונספר את סיפורי החסידים. אבי היה סמרטוטר פשוט, והעלו אותו באש. הסיפור המרכזי היה סיפור על גדליה הזפת. והוא אוכל ואוכל ואוכל וגדל, כדי שאם יום אחד הקוזקים יתפסו אותו ויבעירו אותו באש, זה לא תהיה לאהבה קטנטנה כמו אבא שלו, פיף ונגמר, הוא יבער. אני יבער הרבה! ידעו שיהודי אינו נסלב כעסתם בקלות. ובאותו רגע, פאו, התקרה מתרוממת. האנשים קמים וצועקים. תגובות כאלה, היסטריות של הקהל. באיזשהו מקום הרגע הזה היה רגע שבאמת זעזע את ההצגה. אני מעריך שהוא חייב משהו למלחמת ששת הימים, לא לכותל, לשבועיים של ההמתנה קודם. גם המתנה וגם פחד וגם ניצחון. זה מקום למחשבה יותר עמוקה. החיבור שאיש חסיד היה המציא, יהדות בג'ינס, יגיע הרבה יותר רחוק ממה שיוצריו התכוונו. בחוגי גוש אמונים ובעיתון נקודה שלהם, חגי סגל מנשמי המחתרת היהודית כתב מאמר גדול שפותח במילים דן אלמגור, הוא בעצם מאבות גוש אמונים. כי כשאנחנו רצנו על גבעות סבסטיה, ההצגה הזאת באיזשהו מקום סללה לנו את הדרך לחברון, לכדומה, כי את השירים האלה שרנו, הנוער פתאום, החילוני, פתאום התחיל לדבר איתנו, התחילו לבוא לעשות שבת חזרה בתשובה, והנה פתאום אתה לא יודע, אתה כותב בחזה חסידי קטן, ותראה לאן זה מגיע. אם אני הייתי יודע שזה נתן תמריץ, לגוש אמונים, לא הייתי מלא את ההצגה. יום יבוא, יום יבוא, יום יבוא, יום יבוא, הוא קרב והולך. במיוזיקלס כמו אל תקרא לי שחור או עיר הגברים, אלמגור מתרגם לעברית את ההשפעות שהוא ספג במהלך שירותו באמריקה. עוד דני אחד שמתרגם את אמריקה לעברית הוא דני רווה. בשנים האלה שהייתי בארצות הברית ראיתי שואים בטלוויזיה. כוכב, עולה לבמה, מוזיקה, הוא מספר בדיחות, הוא מזמין מישהו, עושה איתו קטע, שר. אני מאוד אהבתי באותה תקופה את דני קיי ואת הדני קיי שואו. אבל כשרווה חוזר ארצה, הוא מגלה שהטלוויזיה כאן עדיין בחיתוליה. מה נלבש בסתיו? קצר, ארוך, בהיר, כהה, מיני או מקסי? תעבירי, מה יש בירדת? אותו דבר. תעבירי. ערוץ הבידור המרכזי הוא עדיין הרדיו. באתי אז לרדיו לפפו אריה, שהיה עורך ותיק, מאחוריו היו תוכניות בידור עם קהל. ביצעתי לו לעשות תוכנית כזאת. לעשות שואו כמו דני קיי, רק להחליף את דני קיי כל תוכנית. וכך עולה לאוויר שלכם לשעה קלה. ערב טוב לקהל באולם, ערב טוב לכולם. שלכם לשעה קלה תודפס על גבי תקליטים ותשוחזר בטלוויזיה. קהל נכבד, תקשיבו לי רק רגע, תרשו לי רק... אבל במקורה, זוהי חגיגה רדיופונית. אולי החגיגה הרדיופונית האחרונה. זוהי התוכנית כבקשתכם, בהזדמנות נודה לכם. ניקח כוכב, הוא ישיר מה שהוא רוצה, הוא יצחק מה שהוא רוצה, הוא יארח את מי שהוא רוצה, ואנחנו נותנים לו את כל מה שאנחנו יכולים לתת. כל הבעיה היא השנייה הראשונה שכל אחד אומר עליי, תראו איך היא דקה. אומן מקבל בנד של 11 נגנים הכי טובים בארץ. חלום חיים. אוי, איזה בבל, אני רוצה ילדים מקיר לקיר. הזמינו אותך לעשות שלכם לשעה קלה, אתה עשית את זה בגדול. מי שנבחר לככב בשלכם לשעה קלה, לומד שמדובר בהרבה יותר משעה, הוא כלל וכלל לא קלה. זו תוכנית שעובדים עליה 6 חודשים.
יומה. ההתעקשות הייתה להביא חומר חדש, מעט מאוד דברים משנים, ואם הבאנו דברים משנים, אז עשינו על זה תמיד טייק-אופים. יוסף פפו, אריה, הוא יכול היה להביא את מי שהוא רוצה. דן בן אמוץ כתב, ויוסי בנאי כתב, מי שאתה רוצה, ו-22 נגנים על הבמה. פעם פפו אריה אמר, יש לי רעיון. מונולוג. אתה עשי מונולוג. חיכו, אוקיי, מה? מונולוג. הרעיון של פפו לעשות מונולוג נשען על יכולתו המוכחת של דני רווה לכתוב מונולוגים מפילים. אמרו לי בעל מקצוע ואביא לכם מערכון שרווה כתב עליו. זה חתונה שלך, את יכולה לחייך. לא, אל תחייכי! ברוך הבא למסעדה לאכול בסטייק עם אחר יום כיפור. אני עובד בזבל עוד לפני שהמדינה נכנסה לבוץ. לא לעלות יותר. מערכונים על מקצועות זה משהו נוסחתי. אתה אומר מציל, מה המציל עושה היום ועל מה הוא יכול לדבר? אתה כאילו יוצא מהדמות. עבד! יש בדקוך בן הון טרט, יש טרנדל בטון. מה עם עתיד? דני קלה פה בול. קבלן היה ממש משהו תקופתי. כי זה היה קבלן כזה קצת נוכל, וזה ערבים לא אוהב. עבדאללה! עבדאללה נען ארדק עבדאללה! כמה פה אמרתי לך את הפיגומים מפרקים מלמעלה, לא מלמטה? כמעט גמרת לי עם הקליינט. אף פעם לא יהיה שלום איתם. אף פעם לא יהיה שלום איתם. והקהל נופל מצחוק מהרפליקה הזאת וגם מוחא כפיים. שעד היום אני לא מבין אם הוא התכוון שהבדיחה מצחיקה אותו, או שהוא שמח לשמוע שאף פעם לא יהיה שלום איתם. יאללה, יאללה, הבימה! הבימה, יורדים! לא, לא הולך היום לתיאטרון. במקום שהקהל ירד, התיאטרון יורד. כרטיסנית, קראנו את זה פעם אחת רגיל, אחר כך עשיתי את זה בעיראקית, וזה נורא יצחיק את כולם, אז החלטנו שזה מה שזה יהיה. אנחנו בתקופה שמעט מאוד שחקנים יכלו לעמוד על הבמה ולדבר רגיל, ולגרום לאנשים לצחוק, או להקשיב אפילו. אבל ברגע שזה היה רומני... אני מוכרח לסגור עם דירה דארלינג. הונגרי. אני מכירה כמה בחורות שהן זונה עד תקן של זמרת. מזרחי. מעולה לעולה, מחירנו עולה. זה עבד. אני לא יכול יותר במתח הזה. תאכל עוד חתיכת דג מלוח. אני לא רוצה. זה יגיע אותך. מה יש לי עם דג המלוח הזה? מי זה בכלל הדג המלוח הזה? כל כוכב אירח חברים בשעה הקלה שלו. ובשביל החיבורים האלה נכתבו כמה ממערכוני הזוגות המצחיקים ביותר בתולדותינו. אחד המערכונים המפורסמים, באמת שנכתבו לשחיים בשעה קלה, היה מערכון נהדר של חנוך לוין. אנחנו עמוק, עמוק באדמה עם אורקס. אנחנו קראנו את זה אגב מנייה, ועשינו את זה רק שם, כלומר לא הופענו על הבמה. ועשינו את זה כל כך נכון בפעם הראשונה, כל כך מדויק, כל כך חי. או שחושבים אותי לאשת מהנדס כולם, כולל הורי החתן וכל קרוביהם, או שאנחנו מסתלקים. אנחנו מסתלקים? החיים שלנו הרי לא תלויים בחתונת ההשכבה הזאת. בדיעבד אני גם הבנתי אותו הרבה יותר טוב. כשאני שמעתי אותו ברדיו, את החשיבות של להיות מהנדס ואשת מהנדס, אז עוד הייתי בן אדם בלי ביקורת בכלל, למרות שעשיתי חומרים סטיריים. חנוך לוין כתב לנו דברים הרבה הרבה יותר בוטים, כל מיני שירים, את ואני במרתפי השבק וכל מיני דברים כאלה שלא עברו אותנו כי סאטירה פוליטית חריפה מדי לא הייתה עוברת אז את רשות השידור. גם אנחנו כעובדים קיבלנו את זה כנתון שאם אני עובד ברדיו, אני לא יכול להגיד מה שאני כאדם אישי חושב. עשרות מערכונים נכתבו במיוחד לשלכם לשעה קלה, רבים מהם משודרים עד היום ברדיו. מכסת ההצחקות התובענית הזו שולחת את יוצרי התוכנית לחפש פואנטות בשדות זרים. Where's George? My husband? Yes, you? Darling, I don't know, didn't you bring him? Lulu, you said you bring the wine, I bring George. No. אבל זה לא יהיה אותו דבר בלי ג'ורג'. מייק ניקולס ואילן מיי, התקליט שלהם שחוק מרוב שימוש. שלי ברמן, כולם היו אצלנו משתתפים קבועים. בית מרקחת עומד 30 שנה במקום אחד. למה להזיז? זהירות נהגת, הקרדיט הוא מעט ג' נוב, שזה כידוע גנוב. רק בדיעבד מסתבר למי כתב אותו. ב-Show of Shows, שסיד סיזר, הכותבים שלו, ניל סיימון ומל ברוקס, יצרו את המערכון הזה של
זהירות נהגת. אני לא מבינה מה זה מצחיק. אותי זה מצחיק. ספק אם הכותבים האמריקאים היו מזהים את מערכוניהם בגרסה העברית. מערכון של ניקולס ומי, למשל, שבאנגלית עוסק בניים דרופינג של כוכבי הוליווד, הופך בשלכם לשעה קלה לניים דרופינג של המגסטרים המקומיים. לא, אני אמרתי לו, איציק, המצרים האלה לא יכבדו שום הסכמים. אתה מבין מה אני מתכוון? איציק! יצחק, נו, רבין. אני חושב שהיו המון אמנים שהיו מה שנקרא בקרונות הפיקוד. הם נורא אהבו את הקטע הזה, להתחכך באלופים וזה. שייקי אופיר. כל החברים שלו היו קצינים גבוהים בצבא. והוא סיפר לי המון על זה שנתנו לו לנהוג טנק בבית ספר לפיקוד. והוא אמר את זה בכזאת רצינות, הוא לא צחק אפילו. אבל באיזשהו מקום אמרתי, תראה, זה בסדר אם שייק היה לומד פנטומימה אצל בר-לב. הוא לא דיבר הרבה, אבל אם בר-לב מקבל עצות משייקה, וזה בעצם מה שהוא אמר לי, אז יש די מקום לדאגה. ציירתי לו קו ואמרתי לו, חיימקה, זה הקו שלך, אל תזוז ממנו. כשהמערכון הזה נעשה כאן, ישב כאן דאדו. מאיפה אתה מכיר את רבי רפל הזמן? דאדו, קודם כל באו אליי ושאלו אותי אם כדאי לקחת אותו בתור המתכ"ל. לא, תודה לך. וכשהזכירו את דאדו, בהקשר הזה, אנשים מחאו כפיים, כי אמרו, הנה עוד משתתף מהמערכון. והייתה חגיגה די גדולה. מערכוני השעה יוקלטו מול קהל. חלקם גם יצולמו בהמשך, רובם ישוחקו עוד אין ספור פעמים על הבמה. אבל ביסודם הם מערכוני רדיו, כאלה שאמורים להצחיק בשמיעה בלבד. לי הקהל היה מאוד חשוב. זה לא אותו קהל שבטלוויזיה עושים להם ככה וככה וכל מיני צירות של ניצוח. זה קהל שישב כאן והגיב איך שהוא רצה. אנשים בבית ישבו ושמעו עם הצחוקים, והם צחקו עם הצחוקים. כולם הביתה, סוגרים את הים, מחליפים את המים. כל המדינה שמעה שלכם לשעה קלה. בים המציל, אין, שיתבעו. הוא שומע שלכם לשעה קלה והחוף כולו. שלכם לשעה קלה, נגמר המופע, משודר ברדיו, קודם כל פרסומת אדירה לאומן. מספיק חיקוי אחד מתוך שלכם לשעה קלה, יש חלטורות לשלוש שנים. גם הניסיונות הראשונים של הטלוויזיה הצעירה בבידור התבססו על המיטב של שלכם לשעה קלה. אבל לפני שהסיפור שלנו מגיע לטלוויזיה, יש לנו עוד תחנה אחת ברדיו. גלי צה"ל. שלום, זה שוב אני. דורי בן זאב, מגיש? דורי בן זאב, מגיש. ממנו אלייך. ממנו אלייך הייתה תוכנית דשים, אבל לא היה מקום לדשים. היו כל כך הרבה דברים. מי יגיש את החדשות? התשובה הנכונה תזכה את בעליה במהדורה חינם. למה לי לקחת ערב? אנחנו נמצאים אתה בפינת הפתגם. אל יתהלל חוגר כקצין. הוא אמר הבל אבל אם הכל הבל, אמר החבל והלך אחרי הדלי. ודורי המציא שפה. המציא שפה ברדיו. היינו משחקים במילים. כחצי קילומטר לפני היעד, המפקד נתן את הפקודה ארצה פול. פול מיד נשכב על הארץ ואנחנו אחריו. דורי היה מגיש מאוד מאוד מקורי. הצורת הגשה שלו, המהירה, הזריזה, המעבר בין שיר לשיר תוך כדי איזה ויץ שהוא המביא. את הכל של מי? אנחנו חוזרים עליכם שוב בתוכניתנו פינת בוגי. האם זה נכון? האם זה נורא? ומי עונה על כל שאלה? סיפורי פוגי, זה התחיל בתור פינה, פינתו של פוגי, וזה תפס תאוצה היסטורית. הלו, מי שם? הלו, הלו, מי שם? באים עם צליל רבע אינץ' שהקלטנו צליל בבית של כל מיני פינות מוזרות ביותר סביב הדמות פוגי. מאיר פנינגשטיין, שאני מדבר ככה, ערב טוב קהל. ערב טוב לכולם, כאן פוגי איתכם בשיעור ראשון לפסנתר. רוטי, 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 טיטי, רוטי, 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 טיטי. לך יש קצב? לא, קח קצת קצב, תקנה לי קסטה. וכאן הגענו לסוף השיעור, הוא לאור המצב, הוא לאור הירח, הוא לאור ייני, שלא מפיע איתנו הערב. כאן פוגי אומר לכם שלום וזכרו. סיפורי פוגי, מסיפורי פוגי, מסיפורי פוגי אפשר. סנדרסון וחבריו מקליטים את פינות פוגי בזמן שירותם בלהקת הנחל. כשהם משתחררים מהצבא, הם מעבירים את פוגי לבמה. כוורת הייתה אנטיתזה של להקת הנחל,
יש משהו נורא רציני, עם הסולמות בלהקה ושרים על מכנרת ועד יחסות הנחל בסיני. על רקע של שירים די בומבסטיים, קצת לאומניות. קחו אותי בחזרה ל-48 לשנת תש"ח. אל יום קרבות, חלקו זכור, חלקו נשכח. אז כשאני ישבתי וכתבתי את המקולת או דברים כאלה, היה איזשהו קריצה ל... בוא נכתוב שיר במלוא הרצינות על נושא כל כך אווילי, שזה... אבל נשאיר את זה ברצינות, יפה כזה. אני זוכר אותה, אני זוכר אותה מהמקולת. אני זוכר אותה, אני זוכר אותה קונה שם סולת. אני זוכר אותה קונה שם רחם קימא. אני זוכר אותה מזמן מכיתה גימא. Give me the money and I'll give you my heart. תעבור את הכביש ותחזור למכולת. קולט גלי צהל וקולט עלייה ברוסיה. פרשמריהו, וואו. כברת תיוולד אם כן ברדיו, אבל תתבגר בטלוויזיה. זה לטלוויזיה? אה? טוב, זה טלוויזיה. מתי זה יהיה בטלוויזיה? בטלוויזיה? איזה טלוויזיה? זה בלוף הכל. היי! טלוויזיה! ב-1968 נאתרים סוף סוף הפוליטיקאים ומאשרים לטלוויזיה הישראלית לעלות לאוויר. מה שעוזר להם להיעתר הוא הצורך התעמולתי שמציבים מאות אלפי התושבים של השטחים החדשים. התחנה הצעירה פונה אל מומחה בתחום, אבו פריד מיודענו. פגשנו אותו בשנות ה-50 כשהוא סיפר למצרים בדיחות על נאצר. בשנות ה-60 הוא פנה לקהל הערבי-ישראלי עם תוכנית הומור בכיכובו של צמד קומי מנצרת. אבו תאופיש ואבו דאוד. במונית שיוצאת משער שכם לשוטט בכל פינות החמד והקדמה בארצנו. כן, עמי בשארה, עמד הסיירה. סיירה רעתיעה, ואלה זומרה, טו, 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 טו. שער שכם הייתה מטרה להראות את מדינת ישראל. לכן כל שבוע נסענו לאיזה עיר אחרת. התוכנית המכוונת לארצות ערב, תראו מה ישראל. אתה חושב ישראל זה סתם אוהלים ומעברות וזה, ופתאום אתה רואה ערים יפות ומחומות וכבישים, זאת הייתה הכוונה. שייף יא אבו סלים, מיש קולתי לא? בס בבא, בפתקר אין היי מוסהורת אבן עמי. מזבוט יא אבו סלים, לכן הדה סייד הולטו פיורי. לא ברור איך קהל היעד בגדה מקבל את הטלוויזיה הישראלית, אבל מצידו המערבי של הקו הירוק מקבלים אותה בשקיקה עצומה. עצמה כל כך גדול שהוא מדלג בכלילות על מחסומי השפה. מגישי התחנה החדשה, העבריים והערבים הופכים לכוכבים, ופצצת הרייטינג הראשונה לילדים דוברת ערבית. לא יא סוסו, כאן واحد ولد رايح اصور شاف الكعب. גם השידורים בשפה העברית משתדלים להיות חינוכיים ובעלי משמעות. הערב, במקום משחק השבוע, משדר מיוחד. האופרה למרמור מאת פרלש. עד שמגיע אורי זוהר, שיחד עם חבורת לול, מעצב את הטלוויזיה מחדש. דרכו של אורי זוהר אל המסך הקטן מתחילה כבר בסילבסטר של 1967, בערב מספר אחת, ערב כוכבים בראשותו של אורי זוהר. הערב שמתחיל כהבטחה גדולה, נגמר בפיאסקו גדול. לא הלך. לא הלך. פשוט הוא לא היה מוכן. לא היה צחוקים, קהל צעק בוז. לך הביתה. התחיל לצעוק, עלה דם בן אמוץ, להרגיע את הרוחות. כנראה שכבר באותו ערב גומלת בזוהר ההחלטה. הוא מכנס מסיבת עיתונאים, ובה הוא מכריז על פרישתו מהופעה על במה והתרכזות בקולנוע. ואכן, זוהר עושה בשנים האלה כמה קולנוע שהוא רק יכול, מכל סוג ומכל מין. יונתי תמתי חמדתי, יפתי קלתי נשמתי. בין הסרטים באורך מלא, הוא תורם מעברים קולנועיים להפקות של התיאטרון העממי. בהיאזות הנחל בסיני, המון דבר שלום, ונסר, אנו מבקשים את סליחתכם. אנו נבקש את סליחתכם על התקלה. הטלוויזיה היא אם כן הפתרון המושלם למי שחולם על המסך, אבל לא מסוגל להתנתק מסצנת הבידור.
גבירותיי ורבותיי, ערב טוב. אנחנו נגיש לכם היום תוכנית של בידור, במרכזה יעמדו כמה פזמונים חדשים, ואנחנו מבקשים אתכם להגביר את כל מקלטיכם, כי בשביל התוכנית הזאת צריך פשוט לשמוע את זה חזק. וחוץ מזה גם למען להפריע את מנוחת השכנים. לול זה היה, אתה יודע, הוויה כזאת, שפת הים, היה אביגדור שם, היה לוצריב. יושבים, שותים, מעשנים, אוכלים, הולכים לים, חוזרים מהים. בין לבין, זאת אומרת, שם כמו שירים. אני ואתה נשנה את העולם. התוצאה מעין גרסת 60's לבצל ירוק. כלומר, הירוק כבר לא בצל, אבל אותה הרמה של חבר'ה ואותה מתכונת של שיר מערכון, שיר מעבר, מותאמים לעין ובעיקר לאוזן של התקופה. והנה נולד לו תת ז'אנר חדש, בוא נקרא לו רוק אנד צחוק. הבסיס הכלכלי סיפק תקציב צנוע של רשות השידור, פוס תוספות נדיבות מכמות ההופעות הרצחנית של אריק איינשטיין באותה תקופה. עשית חגים, עשית דברים, ראית קצת צבעים אחרים. אריק נסע להופיע כדי לפרנס את לול וכאלה, שזה לא נעשה אבל אז מתוך שפע. אריק אפשר את הקיום של העניין. הם השקיעו בעצם מכספם, לא ראו שם הרווחים. אף אחד לא ראה בזה איזשהו אתגר לשלם עבור יוצרים. אלא אם רוצים להתבטא, תן להם לאנשים האלה כבר שיביאו איזה משהו. רק 4 תוכניות השאירה לנו חבורת לול. אבל הן מכילות את רוב קריאות הכיוון של ההומור הטלוויזיוני העברי. לול מתנסה בצילום האחרון האולפן. זאת הייתה תוכניתנו, שני קרחים ופאה אחת. היא מחדשת בצילום מערכוני חוץ. מה דעתך על התקנה החדשה? תראה, זה לא הכי נוח. חוץ מזה, חוק זה חוק. כן, זה נכון. תודה רבה לך. חוץ, אתה נוסע עם... הלו, הלו, תיזהר קדימה, אתה נוסע עם כאלה ברזלים, תיזהר. היא בודקת את גבולות החשיפה האישית בטלוויזיה. את אמת. בסדר, הילדה? לול מנסחת את כלל הזהב של המדיום החדש. אנו מבקשים את סליחת הצופים. מה שהכי מצחיק תוכניות טלוויזיה, הן תוכניות טלוויזיה. ואתה לתוכניתנו, מה חדש במדע? אין חדש במדע. להפך. לול מחברת בין שתי האהבות הגדולות של יוצריה, היסטוריה וכדורגל. אשתו פלצה ביתר. ביתר? ביתר! יאללה, ביתר! יאללה! החיבור שעושה החבורה בין ההווה והעבר הוא חלק מטרנד תקופתי כללי. בהשפעת ששת הימים, חוזרים פזמוני ישראל ובדרניה אל התנ"ך. אבשלום, אבשלום, לי אבשלום. הלילה לא תבוא, זהו, אני פשוט לקחת הרוגת כזאת, תמיד כמו שאתה רואה אותה, אבל אני שחררתי, אתה מבין? ביים לדוד, הרפלת, ביים, ביים לדוד. גפן, גפן. מה הוא קופץ? איפה נאמר 11 פעמים בספרי נביאים? הרומן התרבותי הזה עם התנ"ך יגיע למקומות הרבה יותר רחוקים, בטח במקרה של אליזו. אבל לפני שזוהר חוזר אל חיק היהדות, הוא ואיינשטיין מסכנים בתוכנית האחרונה של לול את הישראליות. תחבק אותי אליה בנשימה חמה, אמא, אדמה. הדה אל יהוד. לענדין בבור אל ג'בו.
התוכנית האחרונה של לול תשודר בערב פורים שנת 1973. בשיר האחרון של התוכנית האחרונה, היוצרים של לול חוזים את מה שהמודיעין הישראלי יחמיץ. ששוב מגיע זמן לשיר שירים על מלחמות. שיר ישן נושע, שיר של חיילים שחוזרים אחרי הקרב. שיר של אהובה מחכה לך, מי שהוא שר את זה קודם. זהו שיר אחרי מלחמה, הוא תמיד מזכיר לי תקווה. היא מחכה אהובה כבר חוזר, זהו שיר שבא אחרי המלחמה. זהו שיר אחרי מלחמה, הוא תמיד מזכיר לי תקווה. היא מחכה אהובה כבר חוזר, זהו שיר שבא אחרי המלחמה.